לא מבינים מה רואים, אבל מה בטוח קיים? דבר המלך ודתו. החסיד. כשעובדים בתוקף ישנה הבטחה שהלחץ יתבטל. השליח. בכדי להגיע לעבודה של ראש השנה, הכתרת המלך, אז לראות את המלך ביופיו, צריכים את ההכנה לכך בחודש אלול, ואנחנו עדיין בחודש אלול. הגנרל הנאמן. ממשיכים את העוצמה, מנציחים את הרב ישראל הלפרין בתנופה אדירה לבית חב"ד הרצליה. אחרי שנים של שליחות במסירות נפש, משלימים את חזונו שחלם ולחם עליו במשך שנים, בבניית מרכז חב"ד 770 בלב העיר, להרחיב את הפעילות ולצעוד ישר לגאולה. גם ברגעים הקשים ביותר הרב הלפרין לא נשבר. הוא אמר על כל כאב צריך לעשות עוד 2 פעולות חדשות טובות. הפעם האחרונה שהוא כתב לרבי מלך המשיח באגרות קודש על המחלה שלו כשהיא חזרה הפעם הרביעית, הוא קיבל תשובה מדהימה. המילים מחורבן לבניין. אנחנו נשלים את המלאכה הזאת. אנחנו נבנה בניין 770 בהרצליה וננציח את הרב הלפרין הבלתי נשכח על הבניין הזה. אני קורא לכל מי שהרב היה יקר לו לבוא, לקחת על עצמו 1 מטר בבניין ולהנציח את הרב הלפרין בבניין 770 בהרצליה. מחורבן לבניין, זה הזמן להשלים את המלאכה בבניית בניין 770 במרכז העיר הרצליה, שיהיה המגדלור לזכרו לכל תושבי העיר. אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח, ואילון גואל. חבר'ה, יש רק אפשרות אחת. או שאנחנו של הרב מלך המשיח עד הסוף, או שאנחנו של הרב שליט"א מלך המשיח עד הסוף, או אם אין שום ברירה, אז זה יהיה כבר ככה, אז אנחנו של הרב שליט"א מלך המשיח עד הסוף. אנחנו יכולים לבחור באיזה אפשרות שאנחנו רוצים, ובלבד שנהיה של הרב שליט"א מלך המשיח עד הסוף.